אני נמצאת עם השף רפאל, השף של מתחם האירועים לוקה. שלום. שלום. מה שלומך? בסדר. רציתי אולי שתספר לי קצת על הרקע שלך בתחום האירועים. אני בוגר בית ספר למלונאות אדמו"ר בשנת 67. כשסיימתי את הלימודים אז הלכתי לעבוד במסעדות. לאחר מכן עשיתי השתלמויות בחו"ל ועשיתי דירוג מקצועי. וכן עבדתי כשף בגן אורנים במלונות שונים בארץ. לאחר מכן החלטתי לפתוח חברת קייטרינג. ובחברת קייטרינג הייתי בין הראשונים בארץ, ובין לקוחותיי היה בסיוני, שגריר מצרים, שהייתי עושה לו את הימי מולדת שלו, שגרירות אנגליה, הייתי עושה לשגריר ניגריה, הייתי עובד בהרבה שגרירויות, עושה להם את הימי העצמאות שלהם, והחלום שלי היה כקייטרינג לפתוח גן אירועים. אז פתחנו את שרונית, שזה היה גן קיצי, ובגן הזה ראיתי כמה קרוב אני למה שרציתי לעשות בחיים, לחתן אנשים, לעשות להם שמח. כמה חתונות עשית? אלפים. וואו. אלפים, אי אפשר לספור. כי אני בתחום של החתונות מזה 30 שנה. וואו. שממש כל יום... ואתה ממש פוגש את כל הזוגות, כן. ומייעץ להם. תראי, הקליק הראשון זה של הזוג, צריך להיות קודם כל עם איש הקשר הראשון. אם נעים לו, עם האיש הקשר הראשון, כשהוא מגיע למקום, אז הוא יודע שהוא מוצא את המקום. נוח לו. נוח לו. הוא יודע שאתמול במקרה היה לי, אמרו, היינו בכמה גנים, אבל לא מצאנו. ואיך שהגענו לפה ואיך קיבלו אותנו, זה תפס. אחר כך אני נמצא פה כדי לעשות את האירוע הטוב ביותר שאני יודע לעשות לאותו זוג. מה זה אומר מבחינתך? מבחינתי, כל אירוע זה האירוע. זה אומר ששכחתי את האירוע של אתמול והיום זה האירוע הראשון שאני יודע לעשות. וכך אני עובד כל הזמן. וגם כשאני מסיים את המשמרת שלי זה רק בתום שגמרתי להוציא את כל הסרוויס של יום אותו האירוע. מה המנה הכי מיוחדת שלך? תראי, אני מתמחה במאכלי עמים, כי אני מסתובב, הייתי כמעט בכל העולם, ומכל מקום לקחתי את הנגיעות. כשנאמר הייתי בספרד, לא הלכתי לאכול במסעדות ספרדיות, הלכתי לכפרים בספרדיות, לטעום את האוכל האותנטי הביתי. כשהייתי במרוקו זה היה אותו דבר, כשהייתי באוסטרליה זה היה אותו דבר. לחפש את המקור. כי במסעדה אתה מקבל בדיוק מה שאתה מקבל גם פה במסעדה, את הסטייק, ואת הסטייק פילה, ואת הפילה מיניון, ואת המידיון, את האוכל הנכון והטיבול הנכון. האותנטי. האותנטי, אם זה בהודו ואם זה בתאילנד, בכל מקום שהייתי, חיפשתי לאכול את האוכל האמיתי. ומזה אני יצרתי ומייצר את התפריט שלי. התפריט שלי הוא בנוי שהוא נוגע לכל סוגי האוכלוסייה, אבל הוא נוגע ביוקרתיות, לא בפלצנות אלא ביוקרתיות ובשפע. אבל מה? כל צלחת היא צריכה לצאת בשבילי ממש תמונה. ככה אני עובד. ואיזה טיפ אתה יכול לתת לזוג שמתחילים לארגן חתונה עכשיו? מה הדבר הכי חשוב? א', לבחור את המקום, להתחבר למקום. ב', הייתי מבקש מהם לבקר בממלכה, במטבח. שם הכל קורה, אם המקום שם הוא אסתטי, נקי,
ורואים שעובדים שם, אז יש להם הצלחה. פעם היה סטיגמה לקלות שהיו באים לי פה לבקר בשירותים. אז היו אומרים, אם השירותים נקיים ויפים, ככה ייראה המקום. היום אני אומר אחרת, לבקר במטבח. ולראות את ההיגיינה, ולראות את הטבחים איך מלובשים, ולראות איך הסדר והניקיון, ואיך המטבח מחולק למחלקות. כאן מובטח להם... שם הכל קורה. שם זה החדר המלחמה, שם... זה הלב. זה הלב. באמת. וכאן זה יהיה מובטח להם הצלחה של האירוע. טוב, תודה רבה לך. תודה. שהקדשת מזמנך. תודה לכם. ואני מקווה לטעום את האוכל שלך. אשמח. תודה.